אברהם, מה קרה? אתה נראה לא טוב. יצחק, אני לא יודע מה יהיה עם יוסף שלי. אני כל כך דואג. יוסף? מה הבעיה איתו? שנה ראשונה בישיבה. יצחק, נו מה, אתה לא מבין. מה יש מחר? אברהם, עשה לי טובה. 2 בלילה עכשיו, בלי חידות. מחר מתחיל בין הזמנים, יצחק. נו, מה הסיבה להילחץ? בוא כנס. אתה לא זוכר כמה קשה היה לי מבין הזמנים? כמה קשה היה לי בלי הסדרים של הישיבה, בלי החברים. אתה היחיד שהצלת אותי. אתה הגעת ממקום רחוק כדי ללמוד איתי. אבל מי ילמד עם יוסי? אף אחד מהחברים שלו לא גר כאן בסביבה. אברהם, תרגע. היום הכל אחרת לגמרי. איך אני ארגע, יצחק? איך אני ארגע? מה שונה היום? איך יוסי לא יידרדר? אתה יכול להיות רגוע, אברהם. בין הזמנים הזה, יוסף יושב וילמד עם המון בחורי ישיבות מכל היסוד. יוסי שלי יושב עם בחורים מישיבות אחרות. אתה מכיר אותו, הוא קצת בישן. לא נראה לי שזה יעבוד. לא שמעת על לבקר? לבקר? לא. מה זה? לא שמעת על לבקר בהיכלו שמלווים ועוזרים לבחורים בכל דבר? הם מארגנים כמובן לימוד בין הזמנים. אתה בטוח בכל מה שאמרת לי? אני חייב לראות את זה בעיניים. על מה שבזמני היה דבר כזה. הם נותנים מענה לבחור בכל דבר. תחכה למחר ותראה. אבא? כן, צדיק שלי. אני הולך ללימוד של לבקר. כן, בטח. שמעתי על הלימוד הזה. איפה אתם לומדים? זה פה, ליד הבית. יופי, בהצלחה רבה. תודה. להתראות. לבקר בהיכלו הוא הבית של הבחורים. החבורס, הלימוד המשותף והמאורגן בבין הזמנים, הארוחות המשותפות והטיולים, כל אלו מהווים בית חם לכל בחור. בהצלחה. יוסף, מה נשמע? ברוך השם הרב, מה נשמע? אתה נראה קצת צעורי, אולי נצא החוצה לדבר בדשא? הרב, אני יכול להגיד לך משהו? בטח, בשמחה רבה. אבל שישאר בינינו, בסדר? בטח, תגיד. הרב רצה אותי בול בזמן, הייתי חייב את העבור הזה. וואו, האמת היא שממש ראו את זה לך. מה קרה לך? תספר לי. אבא שלי כל כך לחוץ שאני אגדל בלימוד. וזה מאוד קשה להצליח בלימוד כשכל העול על הכתפיים שלי. יוסף, אני רוצה להגיד לך משהו. כל אבא רוצה שהבן שלו יגדל בתורה. וגם אתה רוצה להצליח לגדול בתורה. בוא אני אגיד לך פתרון שיהיה טוב לשתי הצדדים. גם אבא שלך אם רוצה, וגם אתה תהיה מרוצה. על אף האווירה והמעטפת הישיבתית, לעתים בחור צריך אוזן קשבת של מי שאינו מצוות הישיבה. המשיבים של לבקר נמצאים בישיבות בדיוק בשביל זה. עליהם מגיעים הבחורים להתייעץ, לשאול ולמצוא תשומת לב וחום. ברוך השם, הבחורים נפתחים ומשתפים ברחשי ליבם ומרגישים שיש להם כתובת אליה תמיד ניתן לפנות.
בקו לייעוץ של לבקר בהיכלו. שלום. שלום, שמי יוסף, אני לומד בשיעור א', קצת קשה לי ללמוד. שלום יוסף, בדיוק בשביל זה אני כאן. אתה יכול להסביר לי קצת יותר מה קשה לך? רבות הן ההתמודדויות והקשיים בהם נתקל בחור ממוצע בן זמננו. לעתים ההתייעצות לא נעימה ולא קלה. קו הטלפון לייעוץ של לבקר הוא אנונימי. אליו יכול הבחור להתקשר ולהשיח את אשר על ליבו, בלא להזדהות וללא חשש.